ערב טוב, שמי סיגל, אני מטופלת של גילה כבר מספר שנים. עברתי כל מיני תהליכים אישיים והאבנים ותמציות הצמחים, ממש עזרו לי. גילה מדהימה, היא מטפלת ואישה מדהימה ושליחה טובה. עברתי כל מיני תהליכים אישיים שהתאוששתי והתחלתי התחלות חדשות, גירושים, זוגיות חדשה, התמודדות עם ילדים, עם כל מיני מצבים בחיים. ותודה לשם שאני על הרגליים ואני שמחה, ואני בגלל כל השינויים הטובים והתהליך שעברתי בשנים האחרונות עם הטיפול של אבני החושן, למדתי השנה קורס אצל דוקטור גילה גבריאלוב ואני מסיימת אותו שבוע הבא, ובשמחה רבה אני רוצה להעביר הלאה ולהפיץ הלאה את התרופות של השם שמרפא לנפש ולגוף.